אני קודם כל הגעתי לכאן על מנת להצדיע לכם ולהגיד לכם תודה רבה. יש ימים שהדברים מתלכדים לתהליך שבו או כן או לא, והתוצאה היא תוצאה מאוד מאוד מרשימה. זה יכולת של היחידה שקיימת לאורך שנים. אני מכיר את היחידה 40 שנה, כמעט מההתחלה, מאימונים משותפים ואחרי זה מהפעלות. ואני גם עוקב אחרי איך התהליכים מתפתחים. אבל אם יש פה דבר שצריך לשים אותו על הפרק, זה לא רק היכולת שלכם, זה גם היכולת שלכם לשתף פעולה עם כולם. עם שבק, שזה כבר הפך להיות סימביוזה, ועם צהל, זה ברור. וראיתי את ההתחברות גם לשייטת וגם לחיל האוויר. כל התהליכים האלה ממש כמו בספר, וזה הבסיס. בסוף אתם ראש החץ, אבל אתם צריכים לפעמים איזה טיל שיקח אתכם למטרה, ורק שם פועלים. והתוצאה היא תוצאה מאוד מאוד מרשימה. זה דבר ראשון. דבר שני, הייתי אומר שמעצם הפעולה הזאת נוצר היפוך בחשיבה שלנו וגם בחשיבה של החמאס. כי פתאום חמאס פגיע, חמאס חדיר, אפשר להגיע לכל מקום לעשות כל דבר, וזה נעשה בצורה מאוד מאוד ברורה ומאוד חדה. וגם הציבור בישראל, וגם הייתי אומר, מקבלי החלטות, תמיד זקוקים להוכחה שהם צודקים כשהם מאשרים, וכשהם נותנים אימון. והציבור היום מבין שיש לו על מי לסמוך. מערכת הביטחון, אבל אתם המייצג שלה. ברגע הזה, שאפשר לעשות דברים שהם מיוחדים. ואני חושב שהדבר הזה הוא מאוד מרשים, ואני אגיד לכם יותר מזה, יהיו עוד מבצעים. ולדעתי לא ירחק היום, יהיו עוד מבצעים. ואנחנו בוטחים בכם, ומאמינים בכם. ואני חושב שלפי כמות ההודעות שאני קיבלתי, על דבר שאני לא קשור אליו, אני בסך הכל אמרתי כן, וזהו, אחרי זה אנשים אחרים עשו את העבודה. לפי כמות ההודעות, אני רואה את כמות ההעדה שיש לעניין הזה, כי זה נתן אוויר בריאות לציבור בישראל על דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. את ציפור הנפש של הרבה מאוד אנשים, ובצדק, של כל העם בישראל, שיש לנו חטופים, אנחנו צריכים להגיע אליהם. אז את רובם לא נביא בדרך הזאת. את רובם נביא, אני מקווה, בתהליכים של הסכמה. אבל כמה פעמים עוד נדרש לזה, ובאיזה נסיבות, מי יודע. ולכן, יש לעניין הזה ערך עצום, וכל השקעה ביחידה היא השקעה משתלמת. אנחנו את המלחמה הזאת בעזה לא יכולים לסיים אלא בתוצאה של נוקאוט. גם אם תהרוג 15,000 מחבלים, כבר הרגנו 10,000. ולנו הרגו וחטפו 1,500 איש, זה יחס שמקובל על חיזבאללה. ומחר הולך עם זה למבצע דומה. לכן מי שבא והרג אזרחים ישראלים ונשים וילדים וחטף אותם ועינה אותם, אין לו שום פתרון אחר, רק לחסל אותו. כארגון צבאי ושלטוני. אין אפשרות אחרת. אני שומע, יש הרבה אנשים שמדברים על הרבה דברים. אין אלטרנטיבה. אין אלטרנטיבה. לא רק בשביל אלה שבעוטף עזה. בשביל כולנו. בסוף האזרח צריך לדעת שהוא בא למקום, הוא מרגיש בטוח כי הממשלה דואגת לו. הממשלה זה באמצעותכם, באמצעות צה"ל, באמצעות כל מי ששותף לעניין. ודבר שני, הקיום שלנו כאן תלוי בהרתעה. אתה לא יכול כל הזמן לרדוף אחרי המחבל האחרון. אם המחיר הוא מחיר כבד מאוד, לא מתעסקים איתך. אז אם חלילה יש לנו כמה נפגעים באירוע או בפיגוע בדבר דומה, ואתה גובה מחיר כבד, זה דבר אחד. אם מראש מתחילים, כשבמחנה יש 1,500, אין מה שיאזן את זה. אין שום דבר, רק לחסל את הדבר הזה. כלומר, אם הוא פתח בהתקפה רצחנית שהוא גם רוצה להקרין אותה, שכולנו נפחד לחיות פה, בטח נפחד לחיות לשיטתו באופן שבו אנחנו חיים, והוא יחליט והוא יקבע, עד הסוף. עכשיו זה יכול לקחת זמן. זה יכול לקחת זמן. הסמל של האירוע הזה לא יכול להיות איך שנראית ניר עוז. סמל של האירוע הזה צריך להיות עזה ארוסה, ח'אן יונס ארוסה, תת קרקע, על קרקע, מחבלים מתים. זה הסמל. אמרת את זה כך,
התמונה חייבת להיות שזה המחיר של מי שהתחיל ועשה טבח בכפר עזה או בנחל עוז או במקום אחר. ושוב, אני מודה לכם, אתם בחזית הלחימה ואתם מייצגים רוח מיוחדת.